הנון, בואי נעוף מפה. כן. עכשיו תורנו, קול מהים, מנגינת חשכה. היא טהרות את קשרי הפנינים. קול מהים, אז בואו נתחיל מופע נהדר, הוא רק בשבילכן. קול מהים, כאן שירנו מובא, והוא מהדהד בכוחות אפלים. תכף קייטו יתחיל לשנוא אותי, בדיוק כמו בחלום. מה זה? הנון ורינה בצרה. אני חייבת ללכת לעזור להן. ממה את בורחת ככה? קייטו! ומה אם תיפלי לתוך הים? את לא יודעת לשחות, זוכרת? מסוכן להיות כאן עכשיו. בואי נחכה שהערפל יתפוגג. אבל... מה אני אעשה? אני חייבת ללכת לעזור להנון ולרינה. מה זה? גברת נוצ'יה, זו ההזדמנות שלך. היא פה. היי, זאת לא חיית המחמד שלך, נוצ'יה? איך פינגווין יכול לטבוע? גם היא פה לא יודע לשחות. הוא עומד לטבוע בים. באמת? בסדר, אני אלך להציל אותו. אבל את תישארי כאן, בסדר? הבנת? אל תזוזי! אני מצטערת, קייטו. מכל הרגשות עליכן להיפטר, כי הן לא יותר נרגשות של ילדה. היא נצעק ותצעק, את קולה לעולם לא נשמע. קול מהים, אז בואו נתחיל מופע נהדר, הוא רק בשבילכן. והוא מהדהד בכוחות אפלים. האנשים מצליחים בטוחים שאין כוח כמו אהבה. הם מאמינים בתקשורת בריאה, והיא המובלת אותם. נראה שהצלחנו לתפוס פנינה כחולה וירוקה. זה היה כל כך קל. לא תתפסו